פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ניצבים וילך, הם הפרשיות שמסיימות את שנת תשס"ט. הטור שמביא את הסימנים לגבי קביעת המועדים, כותב הטור: מנו ויצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. קודם כל מונים את בני ישראל, לאחר מכן מגיע חג העצרת, הכוונה לפרשת במדבר. לאחר מכן צומו וצלו, קודם כל צמים תשעה באב, לאחר מכן מגיע פרשת ואתחנן. עמדו ותקעו, קודם כל קוראים פרשת ניצבים, ולאחר פרשת ניצבים מגיע ראש השנה. בשנה מעוברת מפרידים בין ניצבים וילך, כאשר ניצבים קוראים לפני ראש השנה וילך קוראים בעשרת ימי תשובה. ובשנה זו, שנה פשוטה, ניצבים וילך הם פרשיות מחוברות, והפרשה פותחת: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפכם נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. כותב הזוהר הקדוש: אתם ניצבים היום, דהם ראש השנה. אתם ניצבים היום, זה רמז לראש השנה, כך כותב הזוהר. הזוהר הולך בשיטה שכל מקום שכתוב היום, הכוונה לראש השנה. הזוהר סומך את דבריו בשני פסוקים, האחד מופיע בתחילת ספר איוב: ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. ויהי היום, זה ראש השנה, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, אלה המלאכים המסנגרים, ויבוא גם השטן בתוכם, הוא המקטרג. ממילא כותב הזוהר: ויהי היום, זה ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא יושב בדין ודן כל אחד ואחד. הזוהר סומך את דבריו על פסוק נוסף שמופיע אצל אלישע הנביא, כאשר אלישע, האישה בשונם, הכינה לו עליית גג, ובעליית גג הזאת הכינה לו כיסא ושולחן, מיטה ומנורה. כתוב שם בפרק הזה: ויהי היום, הגיע אלישע הנביא לשבות בראש השנה בשונם. הוא היה בשונם בראש השנה, כך כותב הזוהר, ובראש השנה הוא פונה אל גיחזי, שגיחזי ידבר עם האישה השונמית וישאל אותה: היש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא? האם את רוצה שאני בראש השנה אזכיר את שמך? את רוצה שאני אזכיר אותך בפני הקדוש ברוך הוא ביום הדין? אומרת לו האישה השונמית: בשום פנים ואופן לא. בתוך עמי אנוכי יושבת, לא רוצה שתזכיר אותי לבד, רק בתוך כלל ישראל. אומר הזוהר: כל זה היה בראש השנה, והיא היום. וגם זה היה בראש השנה, כך כותב הזוהר. ולכן אומר הזוהר: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, דהי ראש השנה, שכולנו נתייצב לדין לפני הקדוש ברוך הוא. פרשת השבוע, פרשת ניצבים, מאזכרת התורה גם את מצוות התשובה. כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור: מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה. ולא מעבר לים היא לאמור: מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. גם הרמב"ן, גם הספורנו, כולם אומרים שהפרשה הזאת עוסקת במצוות התשובה, שהקדוש ברוך הוא אומר: המצווה הזאת לא קשה, המצווה הזאת קל לקיים אותה, כך כותב הספורנו. מבאר הרמב"ן: המצווה הזאת היא מצוות התשובה, היא לא רחוקה והיא לא קשה להשיג אותה, זה לא בשמיים, זה לא מעבר לים. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך או בלבבך לעשותו, זה הלכות התשובה, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, בפיך או בלבבך לעשותו. אלה עיקרי יסודות התשובה. בספר אוזניים לתורה של הרב סורוצקין, כותב הרב סורוצקין, הוא מביא את דברי המדרש שמופיע בילקוט שמעוני בתהילים, ואותו דבר מופיע גם
בירושלמי במסכת מכות, שאלו לה חוכמה חוטא מה עונשו. אמרה החוכמה, חטאים תרדף רעה. שאלו לה נבואה חוטא מה עונשו, אמרה הנבואה, הנפש החוטא תמות. שאלו לה תורה חוטא מה עונשו, אמרה התורה, יביא אשם ויתכפר. שאלו לה קדוש ברוך הוא חוטא מה עונשו, אמר הקדוש ברוך הוא, ישוב בתשובה. כך כתוב במדרש. בעבר כבר דיברנו על זה, אנחנו לא רוצים עכשיו להרחיב, רק פשוט להזכיר את זה במילה אחת קצרה. אומר הספר אוזניים לתורה של רסורוצקין, פשוט מאוד, לא מעבר לים ולא בשמיים היא. הנבואה באה מן השמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תפנה לנבואה שבאה מן השמיים, הנביאים יגידו לך שהנפש החוטא תמות. אם תפנה אל עבר לים, שם נמצאים החכמים, החכמים נמצאים בבבל מעבר לים, הם יגידו לך, החוכמה אומרת, חטאים תרדף רעה. ואני אומר לך, לא בשמיים ולא מעבר לים, אלא בפיך ובלבבך לעשותו. התשובה קלה לביצוע, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, המקדש אישה ואומר, הרי את מקודשת לי, על מנת שאני צדיק, מקודשת. למה? שמה עשה תשובה? מה עם העבירות שלו ממקודם? העבירות ממקודם זה דברים שלדונו בשלב מאוחר יותר. לגבי מה שעשה תשובה, חזר בתשובה, התשובה מתקבלת. זה הנושא שכתוב כאן בפרשה. אנחנו נחרוג ממנהגנו היום, ולא נעסוק בפרשת השבוע, אלא נעסוק בסייעתא דשמיא בראש השנה. הגם שיגידו שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, אז גם בשבוע הבא, ביום חמישי יש שיעור, אבל אני רוצה לדבר על ראש השנה היום, בגלל שהדברים נוגעים לשבת הקרובה. והיות והדגים נוגעים לשבת הקרובה, אז אני מקדים שיחה שבעצם רציתי לעסוק בה בשבוע הבא, ובשבוע הבא אני אלך על נושא אחר. רק אני כבר אומר, זה לא קשור לפרשת השבוע, אלא קשור לראש שונה. הראש בספרו אורחות חיים, כותב הראש כך, ויבהלוך רעיוניך ומיתתך בדמעת המסה. מדי זוכרך חרדת רבן יוחנן בן זכאי. ויבהלוך רעיוניך, אתה צריך להיבהל ברעיונות שלך, ומיתתך בדמעת המסה, את המיטה שלך תמלא בדמעות, מדי זוכרך חרדת רבי יוחנן בן זכאי. מה קרה? איזה חרדה? על מה הוא מדבר? כדי להבין על מה הוא מדבר, נקדים הקדמה. בגמרא במסכת סוכה אומרת הגמרא כך, אמרו עליו על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא ומשנה, גמרות, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים, קלים וחמורים, גזירות שוות, תקופות, גימטריות, שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת דקלים, משלות כובסין, משלות שואלים, דבר גדול ודבר קטן. דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן הוויות הוויה ברבה. זה הידע של רבן יוחנן בן זכאי. אמרו עליו על רבן יוחנן בן זכאי, מימיו לא סך שיחת חולין, ולא הלך דלת אמות בלי תורה ובלי תפילין, ולא קדמו אדם מעולם בבית המדרש, ולא ישן בבית המדרש לא שנת קבע ולא שנת הרי, ולא הניח אדם בבית המדרש ויצא, ולא מצאו אדם יושב ודומם אלא יושב ושונה. רבי יוחנן בן זכאי, מעולם לא ראו אותו מתבטל, הוא ראשון בא לבית המדרש, אחרון יצא, ולא שפותחים את הבית כנסת ב-11, פותחים את הבית כנסת לפני עלות השחר, הוא נכנס ראשון, עזב אחרון, ובדרך כלל מי שפותח וסוגר כשמגיע אמצע היום, הוא תופס איזה תנומה. מעולם לא מצאו אותו מנמנם, לא בשנת קבע ולא בשנת ארעי. רבי יוחנן בן זכאי נפטר ביומו ה-120 לחייו. הוא חי 120 שנה בדיוק. הוא אחד האנשים שמילא את ימיו ושנותיו עד יומו האחרון.
רבי יוחנן בן זכאי בגמרא במסכת שבת, אומר רבי יוחנן בן זכאי, על הפסוק בכל עת יהיו בגדיך לבנים, דורש רבי יוחנן בן זכאי שבת קנ"ג, אדם צריך להיות מוכן בכל רגע להחזיר את נשמתו ליוצרו. אתה הולך לישון בלילה, תדע שייתכן שהלילה זה הלילה האחרון. הוא מביא לזה משל, משל למלך, שאמר לעבדים שלו, עוד מעט אני עושה סעודה. הפיקחים שבהם עמדו עם הבגדים נקיים. אמרו, מה יש בעיה למלך לעשות סעודה? בחמש דקות הוא עושה סעודה. הטיפשים שבהם אמרו, עד שהמלך יעשה סעודה אנחנו נחליף בגדים. פתאום פתח המלך את הארמון ואמר, ייכנסו לסעודה. החכמים נכנסו נקיים, אמר המלך, תשבו, תאכלו. הטיפשים שבהם הגיעו עם בגדים מלוכלכים, אמר המלך, אתם תעמדו, אבל תסתכלו עליהם איך הם אוכלים. אומר רבי יוחנן בן זכאי, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. תמיד תהיה מוכן. תהיה מוכן לכל רגע. ורבי יוחנן, כשהוא אמר את זה, הוא לא רק המליץ לאחרים, כך הוא נהג. רבי יוחנן בן זכאי התכונן לזה. רבי יוחנן עומד להסתלק מן העולם, מופיע בגמרא במסכת ברכות, דף כ"ח. אומרת הגמרא, נכנסו תלמידיו לבקרו. הוא ראה אותם, הוא התחיל לבכות. אמרו לו תלמידיו, עמוד הימיני, נר ישראל, פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? 120 שנה, מעולם לא סך שיחת בטלה. מעולם לא מצאו אותו סתם יושב ודומם. כל היום יושב ולומד. רבי יוחנן בן זכאי, מה אתה בוכה? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם היו מוליכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליי אין כעסו כעס עולם, ואם אוסרני אין איסורו איסור עולם, וממיתני אין מיתתו מיתת עולם, ואני יכול לפייסו בדברים ולשחדו בממון, אף על פי כן הייתי בוכה. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעד ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם אוסרני איסורו איסור עולם, ואם ממיתני מיתתו מיתת עולם, ואיני יכול לפייסו בדברים ולשתדלו בממון ולשחדו בממון ולא עוד, אלא שיש לפניי שני דרכים, אחת של גן עדן ואחת של גהנום, ואיני יודע באיזו מוליכים אותי, ולא אבכה. רבי יוחנן בן זכאי לא יודע איפה מוליכים אותו. נו, אז מי יודע איפה מוליכים? אם הוא לא יודע, כותב הראש באורחות חיים להראש, ויבהלוך רעיוניך ומיתתך בדמעה תמסה, מידי זוכרך חרדת רבן יוחנן בן זכאי. כשאתה רואה איך הוא חרד מיום הדין, איך הוא פחד מיום הדין, תבין מה זה יום הדין. זה הראש, ועל הראש אני בעזרת השם רוצה להביא תוספת. ישנה גמרא במסכת חגיגה דף ד' עמוד ב', מספרת הגמרא סיפור, ביאור, שאולי נוסיף על דברי הגמרא כדי שנוכל להבין למה הגמרא מתכוונת. בספר שמואל א' בפרק כ"ח מסופר סיפור. שאול, נאספו עליו פלישתים, הם מקיפים אותו, הוא לא ידע אם לצאת לקרב או לא. שמואל הנביא כבר נפטר, שמואל הנביא כבר לא היה חי, הוא לא רצה לשאול באורים ותומים, לא ניגש לברר כרגע למה, הוא לא שאל באורים ותומים. הוא היה במצב שהוא לא ידע מה לעשות, הוא היה בדילמה אמיתית. מצד אחד, יש לו פלישתים מסביבו, מצד שני, הוא לא יודע מה לעשות. אמרו לו שיש אישה אחת שיודעת להעלות באור. אסור לעשות את זה, אסור להשתמש בבעלת האור, אבל כתוב בחז"ל שהסיבה היא שהוא עשה את זה בגלל שהוא חשש מפיקוח נפש, ואמר, היות ומדובר בפיקוח נפש, התירו, בגלל פיקוח נפש, התירו לעשות את זה. הוא הלך לבעלת האור, ובעלת האור הוא התכסה וכיסה את עצמו בבגדים כדי שלא יזהו אותו, והוא בא בפניה והוא מבקש מבעלת האור, תעשי טובה, תורידי לי בבקשה את שמואל הנביא.
איך שהיא שמעה את הבקשה הזאת, היא אומרת לו, אתה שאול, אתה תהרוג אותי. הוא אומר לה, שאול, אל תדאגי, במקרה הזה אני לא יהרוג אותך, תורידי לי את שמואל. כתוב בחזל, במדרש רבה, כתוב ששמואל הנובי ישב, פתאום הוא מקבל הודעה שהוא מוזמן, הוא לא ידע לאיפה. מזמינים אותו, וברגע שמזמינים אותו לצאת, שמואל הנביא כבר יושב במטיפתא דרקיעא, שמואל הנביא כבר הגיע למה שהרמב״ם קורא לזה, צדיקים יוישבים ואתרויסיהם ברוישיהם ונהם עם מזיב השכינו. הוא הגיע לשיא העידונים שיכולה נשמה להגיע, הוא יושב כבר אחרי הדין שהיה לאחר 120 שנה, הוא כבר מגיע לעידון הכי גדול של הנשמה, פתאום באים אומרים לו, אדוני, קוראים לך. שמואל נבעל, הוא תופס את מוישה רבינו, אומר, בוא איתי, אני לא הולך לבד. האישה למטה בעלת האוב, רגילה שהיא מורידה אנשים באוב, כשהיא רואה שהם יורדים, היא נבהלת ונותנת צעקה. מה היא נבהלה? כתוב, אומרת האישה בעלת האוב, אומרת לשאול, אלוהים ראיתי עולים. מה היא נבהלה? כתוב בחז"ל שהיא ראתה בדרך כלל היא מעלה באוב, ואלה שיורדים באוב יורדים עם הראש למטה ורגליים למעלה. זה דרך הירידה באוב. פתאום היא רואה יורדים לא אחד אלא שניים, ראיתי אלוהים עולים, עולים זה שניים, והיא רואה אותו יורדים שניים, רגליים למטה, ראש למעלה. היא כל כך נבהלה, היא בחיים לא ראתה תופעה כזאת, היא נותנת צעקה מרוב פחד. מי ירד? אומרת הגמרא, ירד שמואל, ואיתו ביחד מוישה רבינו. ולכן היא אמרה, ראיתי אלוהים עולים, כי מוישה רבינו יש לו את התואר הזה. פעמיים מוזכר משה בתואר הזה, אחד בפרשת וזאת הברכה, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל. אומרים חז"ל, מחציו ומת האיש, מחציו ומעל האלוקים. השני, כתוב בפרשת שמות, הנה נתתיך אלוהים לפרעה. היא רואה את מוישה רבינו מגיע. ברגע שהם יורדים שניהם למטה, פתאום שמואל הנביא רואה את שאול, אומר לו, למה הרגזתני להעלות אותי? מה עשית? הוא שואלת שאול המלך. שואלת הגמרא, מה הוא כל כך נבהל? מה הוא נבהל? אומרים חז"ל, הוא פחד שמא קוראים לו לדין מחודש, ואם קוראים לו לדין מחודש, הוא הביא איתו את מוישה רבינו, אמר, בוא אתה תעיד שכל מה שעשיתי, עשיתי על פי דין תורה. סחב איתו את מוישה רבינו, אמר, בוא איתי ביחד, אני לא מוכן ללכת לבד. רבי אליעזר, כי אבי מתי להי קרוא, הוי בוכי. רבי אליעזר, כשהגיע לפסוק הזה, ששאול, ברגע ששמואל יורד למטה, והוא אומר לו, למה הורדת אותי? רבי אליעזר, כי אבי מתי להי קרוא, הוי בוכי, הוא היה בוכה. שמואל הנביא, אחרי 120 שנה, הוא כבר עבר את כל הדינים בשמיים, הוא כבר נמצא במקום עידון הנשמות. פתאום מזמינים אותו לדיון, ואז הוא צועק על שאול, למה הסגרתני? למה עשית את זה? למה הבאת אותי לפה? אם שמואל כל כך פוחד מיום הדין, שהוא סוחב איתו את מוישה רבינו שיגן עליו, מה נאמר ענן? מה אנחנו נאמר? כשהקדוש ברוך הוא יבוא וישאל, פתאום נקבל זימון. שמואל הנביא, שהיה נביא לאלוקים, כתוב בפסוק, כך אומר דוד המלך, מוישה ואהרון וכוי הנוב, ושמואל בכוי רשמוי. הוא לוקח איתו להגנה את מוישה רבינו, מהפחד, מי יודע מה רוצים ממנו. את כל זה הקדמתי לקראת ראש השנה. בעוד 9 ימים, ראש השנה. תפתחו את התפילות של ראש השנה, לא מופיע שום אזכרה ליום הדין. תפתחו תפילות, אני מדבר על תפילות שבלחש. לא תפתחו תפילות, מוזכר, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, אבל זה שיש יום הדין, והקדוש ברוך הוא שוקל את המצוות,
והקדוש ברוך הוא דן כל אחד ואחיו על פי מעשה בשנה שעברה, כך הוא קובע את שנה הבאה, לא מופיע. תפתחו את כל התפילות, יש מלכויות, יש זיכרונות, יש שופרות, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. איפה זה מופיע? בחזרה. בחזרת השעת תמצאו היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, אם כבנים, אם כעבדים. למרות שבתפילת המוסף כתוב, ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב ואיזו לרעב, אבל לא מוזכר שם הדינים. הקדוש ברוך הוא קובע מי חרב, מי רעב, אבל שאדם נידון, כתוב כי זכר כל המפעל לפניך במעשה איש ופקודתו, עלילות מצדי גבר, אבל זה שזה יום דין, ונקבע מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, לא מוזכר בתפילה. כן, להזכירם לחיים ולמוות, זה במסגרת ההמלכה, זה לא במסגרת הדין. אז זה אולי נדבר בשבוע הבא. מה שכאן כתוב, כל מה שיש לנו מיום הדין זה מתפילתו של רבי אמנון ממגנצה. רבי אמנון ממגנצה הוא זה שפתח את האוצרות של יום הדין. מי שמתפלל רק תפילה של לחש, מבחינתו ראש השנה הוא יום מאוד נחמד. אוכלים רימונים, תהנים, אוכלים רוביה וסילקה וגזר, ותוקים קצת בשופר, ברוך השם, יום נחמד, הוא יכול לנסוע לרמדה. אין שום בעיה. מי שפותח את הפיוט של רבי אמנון ממגנצה, עובר לו החשק מהכל. ברגע אחד הכל נמחק לו. הוא שם על השולחן את כל מה שקורה ביום הדין. הוא נתן את תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. כך הוא פותח. אתה מגיע לימים הנוראים, היום הזה הוא נורא והיום. רבי אמנון ממגנצה שם על השולחן, הוא אומר, אכלת אתמול רימון, הכל נחמד. תדע לך שאתה נמצא ביום שהוא נורא והיום. הוא לא נותן אפילו פינה לברוח, תדע לך. ובוא תנשא מלכותך ויקון וכסת כיסך ותשב עליו באמת. הוא כותב שם, אפילו מלאכים יחפזון, וכי להורדה יוחזון, ויאמרו, הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין. הוא שם את הכל על השולחן עם כל הפרטים שלא תוכל רגע אחד לנוח. הוא שם את הדברים במלוא העוצמה, ומשום מה, בתפילת הלחש אין לנו שום הזכור ליום הדין. למה העלימו חז"ל מתקני התפילה את יום הדין? למה לא מאזכרים את זה בתפילת יום הדין? כותב הטור, כמדומני בסימן תו קוף פי בית, כותב הטור שחכמינו ז"ל, צריך לדעת שהיום הזה הוא יום יום טב, הוא יום חג. הוא יום חג, ומברכים שהחיינו בקידוש, זה יום חג. אבל חכמי ישראל נתנו לנו בתוך התפילה איתותים לגלות לנו את הפחד הנורא של יום הדין. כותב הטור, בתפילת השמונה עשרה מזכירים שלוש פעמים את המילה ובכן. ובכן תן פחדך, ובכן תן כבוד, ובכן צדיקים. שואל הטור, למה ובכן? אומר הטור, ובכן זה תרגום של המילה אז. אז תן כבוד, אז צדיקים. שואל הטור, אז שיגיד אז. אז למה אתה אומר, אם זה התרגום של ובכן, זה אז, אז תגיד אז. כותב הטור, אני אגיד לך למה. א' כל בכן, הוא אומר, המספר שלו הוא 72, זה כנגד שם בן שם אמבט, כך כותב הטור. אומר הטור, אני אגיד לך למה. חז"ל רצו להגיד לך, אוטוטוט, אתה הולך לפני מלכויות, זיכרונות ושופרות. אתה נמצא בראש השנה. איפה כתוב בתנ"ך המילה ובכן? ובכן מופיע בשעה שמבקש מרדכי מאסתר המלכה ללכת להתחנן לפני אחשוורוש. אומרת לו אסתר, אדוני מרדכי הצדיק, אני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. אם אני אבוא אשר לא כדעת, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אומר בטור, לכן מופיע ובכן ובכן ובכן. אתה הולך עכשיו לדבר אל הקדוש ברוך הוא, ובכן אבוי אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אם לא התכוננת, אתה נקרא אל המלך ל-30 יום.
אתה כבר מראש חודש אלו תוקים בשופר. אתה יודע שאתה אמור לבוא אל המלך בעוד 30 יום. ולא באת אל המלך, אתה בא אל המלך אשר לא כדת. לא התכוננת כמו שצריך. תדע לך, וכאשר עבדתי, עבדתי. כותב הטור, דע לך שחכמי ישראל, בתוך התפילה, נתנו לנו איתותים שנדע לקראת מה אנחנו הולכים. ראיתי בספר של הרב אליושיב, דברי אגדה, הוא מביא על מה שכותב רבי ינון ממגנצה, דברי משנה במסכת ראש השנה, שכולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מירון. שואלת הגמרא, מה זה כבני מירון? מביאה הגמרא שלושה דברים להסביר לנו מה זה כבני מירון. אחד, אומרת הגמרא, כבני אמרנה. כבשים שעוברים להתעשר יכולים לעבור רק אחד אחד, העשירי לוקחים שוט וסובעים אותו באדום עם צבע. כך עוברים אחד אחד. מה רוצים להגיד לנו? אז תגיד, מה זה כבני מירון? עוברים אחד אחד. אתה רוצה להסביר לי משל מה זה עוברים אחד אחד? תגיד, הסימונים. אתה מחפש מה? תגיד, חסר דברים שעוברים אחד אחד? כל דברים, גם כפתורים, אתה רוחס אחד אחד. אז תגיד, כבני כפתורו. מה אתה מחפש להגיד לי אחד אחד? מה תמיד לי כבני אמרנה? אומר הרב אליושיב, חז"ל רצו להגיד לנו, בוא אני אביא לך דוגמאות של אחד אחד, שכולם עוברים ולכל אחד יש צ'אנס למות. קברי אמרנה, העשירי מקבל מכה, הוא ממשיך לרקוד. הוא עובר בחזרה, שואל אותו, מה קרה? הוא אומר, הרגשתי איזה זץ, אבל לא היה רציני. הוא הולך הלאה, הוא ממשיך לרקוד, אוכל עשב ביחד עם כולם, מתכנן את הבנייה, את הווילה העתידית שלו. הוא לא יודע שבעוד חודשיים הוא עולה על המסעית, נוסע לירושלים, הוא לא פה. כבני מירון כמדרגות בית חורון עוברים אחד אחד. אם אתה זז טיפה, אתה נופל לתהום, אתה מת. הדבר השלישי, כחילות בית דוד, שואל הרב אליושיב, אתה רוצה להגיד כחיילים? תגיד כחיילים. למה כחילות בית דוד? אומר הרב אליושיב, כי הגמרא אומרת שכל היוצא למלחמת בית דוד נותן גט כריתות לאשתו. מה אם חז"ל אומר לך, תשמע, אדם שיוצא לראש השונה הוא יוצא כאילו למלחמת בית דוד. ייתכן שאתה צריך לתת גט כריתות לאשתך. ייתכן שזה הסיבוב האחרון. כל זה באים חז"ל, אומר הרב אליושיב, להכניס אותנו לפחד של ראש השונה. נוירו ואויוי, כך אומר לנו רבי אמנון ממגנצה. בספר דרשות המגיד של רב שבתא יודלביץ', מביא רב שבתא יודלביץ' דבר נורא. בשם רבי סרזן מן מלצר, ראש ישיבת עץ חיים, בעל מחבר ספר אבן האזל. כתוב בחז"ל שאנחנו תוקעים בראש השונה 100 קולות. למה צריך לתקוע 100? ב-30 אפשר לצאת. אומרים חז"ל שתוקעים 100 קולות גם במיושב, גם במעומד. למה? כתוב בתויסס בשם האורוך. אומר תוספות, בגלל שהאימא של סיסרא יבבה 100 יבבות. כך כתוב. שנאמר בעד החלון נשקפה ותיבב אם סיסרא, גמירי. שהאימא של סיסרא יבבה 100 יבבות. סיסרא לא הגיע הביתה, והאימא שלו יבבה 100 יבבות. שואל רבי סרזן מן מלצר, מה מעניין אותנו כמה יבבות יבבה אימא של סיסרא? מצידנו שהיא תמשיך עד עכשיו ליבב. מה מעניין אותנו האימא של סיסרא יבבה 100 יבבות? למי נפקמינה כמה יבבה? שתייבב. מה זה אכפת לנו בכלל? כותב רבי סרזן מן מלצר דבר נורא. כתוב במדרש, תפתחו מדרש שמופיע בילקו שימוימי בספר שופטים. סיסרא היה שלט על רוב העולם בכוחו. הוא שלט בכוחו על רוב העולם. לסיסרא היו 40,000 ראשי גייסות, שכל ראש גייס מתחתיו 100,000 חיילים. תארו לעצמכם כמה מיליוני או מיליארדי חיילים היו לסיסרא. והוא המצביע הראשי. לסיסרא, למרכבה שלו, היו מחוברים 900 סוסים להוביל אותו. סיסרא היה אדם שהיה מרעיד בקולו ומקפיא בקולו בני אדם, חיות וחומות.
כתוב במדרש שהוא היה מגיע לחומה, נותן שעגה, החומה נופלת. הוא היה רוצה להקפיא בן אדם, היה צועק עליו, הוא יותר לא זז. היה מקבל אירוע מוחי על המקום ונשאר ככה. הוא היה רואה בהמה שרוצה לצוד אותה צעיד, הוא רוצה לתפוס צבי, הוא לא צריך לרוץ אחריו. נותן שהגעה, צבי נעצר. ניגש, תופס אותו, לוקח אותו הביתה לצהריים. כתוב בחדל, ילקו שימוי ספר שופטים. אומר המדרש, ולא הייתה מלחמה שערכה לו לסיסרא למעלה מארבע שעות. מקסימום ארבע שעות. הוא סימן מקום, זה הכיבוש, יצא עם החיילים שלו, הו, נתן פרק חזנות, אין חומה, כולם נכנסו, הלכו הביתה. ארבע שעות, אין חומה, אין מדינה. הוא שלט על רוב העולם, כך כתוב בחזל. אין מלחמה שלוקחת יותר מארבע שעות. סיסרא אומר לאמא שלו, אמא לה, יש איזה יהודי עם קבוצה קטנה, יש איזה אחד, קוראים לו ברק בן אבינועם, הוא יש לו איזה 10,000 חיילים, אני הולך לשיר להם קצת, אני חוזר לצהריים, תכיני צהריים, 10,000 חיילים מול מיליארדי חיילים של סיסרא, 10,000 חיילים, ומרוב פחד אמרו לו, תשמע, אבל היהודים הם אין להם הרבה, אבל הקדוש ברוך הוא איתם, הוא אומר, אין בעיה, הוא יוצא למלחמה הזאת עם 900 רכבי ברזל. אם הם כאלה שיש להם עזרה מלמעלה, הוא ייקח טנקים. קח טנקים מרכבה. הוא יצא למלחמה, מוכן למלחמה. האמא של סיסרא שומעת שהוא חוזר לצהריים, הוא אומר לה, אני חוזר לצהריים. הוא יצא ב-8 מהבית, 10,000 חיילים, זה מלחמה קטנה, הוא יוצא בשעה 8, והאמא שלו אומרת, 4 שעות 12. השעה כבר 1, איפה הוא? 2, איפה הוא? מדוע בושש סיסרא לבוא? מדוע איחרו פעמי מרכבותיו? כבר בא 6, כבר עברו 6 שעות, איפה הוא? כבר 2 בצהריים, הכנתי לו צהריים, משהו עובד, אין, זה הכל מוכן, עוד מעט הכל יישרף. אין מיקרוגל. הוא אמר צהריים, הכנתי לו ב-2, איפה הוא? וסיסרא ללא מגיע, הוא היה רווק בן 30, הוא לא מגיע, אומרת האמא שלו, או, בטח יש הרבה שלל. אולי היהודים יש להם הרבה כסף, זה היה לפני מעדוף, היה הרבה כסף. הוא אומר, אולי יש להם כסף, הוא בטח מחלק את השלל, לכן הוא מתעכב. יופי, נרגע, הרגיע את השכל שלה. חולפת עוד שאמר, נו, איפה הוא? לא בא. אולי מצא שידוך. שידוך אולי מצא, ברוך השם, יחזור עם קלה. יביא נחת לאמא. מגיע אחרי צהריים וסיסרא לא חוזר. מגיעים שני קצינים מקצין העיר, גברת סיסרא, צער ויגון קודר, סיסרא נפל במלחמה, איזה אישה אחת, יעל, שום כדור, לא יריקה, עם כוס חלב של תנובה, איזה יתת קטן דפקה לו בראש. שם ירחם, האדם הגדול הזה, עם מרכבה של 900 סוסים, מיליארדי חיילים, גורניש מתנישת, הכל נגמר, אין סיסרא. ותיאבב סיסרא, ותיאבב אם סיסרא, אומרים חז"ל, גמיר אלהו לרבונון, 100 יבבות יבבה אמא של סיסרא, מאיפה יודעים? אולי 104? אולי 97? מי אמר להם 100? פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא שלח מלאך לספור את היבבות שלה, אחרת לא יודעים. אין סתם, אף אחד לא עמד שם, אמר עם הסטופר, תתחילי לייבב, אני לוחץ. מי יודע, מאיפה יודעים, הקדוש ברוך הוא שלח מלאך ואמר, תספור כמה היא מייבבת. 1, 2, 100, ב-100 נגמר לה הכל, לא יוצא יותר קולות. אומרים חז"ל, בראש השנה תתקע 100 קולות ליד הבימה, למה? בגלל האמא של סיסרא. מה קשורה אמא של סיסרא, 100 קולות, כשדע אנחנו צריכים לתקוע 100 קולות. אומר רבי סרזן מלצר דבר נורא, בני אדם מגיעים לראש השנה עם ביטחון של סיסרא. אין לו אמנם ארמיה של 40,000 ראשי גייסות עם מיליארדים, אבל האדם לעצמו, כל אחד מרגיש את עצמו סיסרא. ברוך השם, הוא אומר, בריאות בסדר, ברוך השם, הוא שם, עשה בדיקה דם,
כל הבדיקות באמצע, לא ימינה, לא שמאלה, הכל באמצע. הוא אוכל גזר, אוכל חסה, אוכל כרוב, עושה ג'וגינג, ברוך השם, אין לו קולסטרול, אין לו קלציום, הכל עובד, ברוך השם, הכל ברוך השם עובד בסדר. בריאות בסדר, אישה בסדר, ילדים בסדר, פרנסה ברוך השם. יש לו גם כוח לישיש, כוח לקשיש, יש לו עוצמה, יש לו רקפת, גם פנסיה עתידית, הוא פיזר את זה. אם טדי הריסון טיפול, יש לו בדיסקונט. הוא מסודר, פגי אף פעם לא ייפול, הכי הרבה כסף יש בפגי, הוא מסודר. פיזר את כל ההשקעות בכל הבנקים, הוא מסודר. הוא מגיע לראש השנה, ברוך השם יש לו חליפה חדשה, עניבה. הוא ניגש לראש השנה, יום הדין, אומר, ריבונו שלם, יש לי בקשה. את התיק שלי אל תפתח בכלל. תעביר אותו. אל תסתכל. תשאיר את המצב בסטטוס קוו. תשאיר אותו, אני מבקש, אל תיגע, לא לחיוב, בסדר המצב. אין לי תלונות, תמשיך הלאה, תזרום. תזרום. אומר רבי סלדן מלצר, האנשים שבאים לראש השנה כמו סיסרו, באים עם ביטחון שהכל בסדר, הם רק הולכים לארבע שעות, הם הכל מסדרים, יש להם קשרים בכל העולם. גם סיסרא היה בטוח שככה זה יישאר לנצח. גם האמא של סיסרא הייתה בטוחה שהבן שלה יגדל אותה עד גיל 97 ויבנה לה בית אבות שיהיה רק היא תהיה, זה יקראה בית האמא על שמה. היא תהיה שם לבד והוא יטפל בה. היא דמיינה הרבה דמיונות, אומר רבי סלדן מלצר. ברגע אחד הכל נגמר. ברגע אחד, ביום בהיר אחד, הוא אומר לאמא, אני חוזר בצהריים, והוא חוזר במיטה. הוא אומר רבי סלדן מלצר, באים חז"ל ואומרים לך, תתקע 100 קולות. אל תרגיש את הביטחון של האמא של סיסרא. תדע שבראש השנה שום דבר לא בטוח. כלום לא בטוח. מתחילים מאפס. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, כך נאמר בעזרת השם מוצאי שבת. כמו אני שבא לבקש תרומה, אין לו כלום. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. זה ראש השנה. ולכן נאמר בעזרת השם בראש השנה, כתבתי בספר של הרב דסלר, נכתב מאליהו, כותב הרב דסלר שאבא שלו שולח לו מכתב, כך הוא כותב. אבא שלי שלח לי מכתב, הוא אמר לי, בני יקירי, אם אתה רוצה לדעת מה זה ראש השונה, תעביר לך בראש מה עבר בשנה שעברה, תעביר ככה מהר, בשנה אחת, מתשרי שנה שעברה עד אלול, תעביר לך ברפרוף, תתבונן מה היה בשנה הזאת, תבין מה נגזר בראש השנה. רבותיי, השבוע אני שואל מישהו, שאלה, תגיד לי, אתה זוכר מתי היה מבצע עופרת יצוקה שזרקו את כל אלה מאשדוד, עברו לבני ברק? הוא חושב, אומר לי, לפני 3.5 שנים. אמרת, אתה בטוח 3.5, לא 4.5? יכול להיות 4.5. הוא לא זוכר, הוא לא זוכר. מזמן, החורף, בחורף הזה, בחורף הזה, בחנוכה, הם היו פה בבני ברק, זה נראה, לפני מלחמת העולם הראשונה, השנה. בראש השנה ישב הקדוש ברוך הוא ואמר, רבותיי, בואו נדייד את תושבי אשדוד למרכז הארץ, נפזר אותם קצת. זה היה בראש השונה, מי ישקט ומי ישלב, מי ישב בשקט בבית ומי יצטרך להידרדר, ללכת להתעתן ממקום למקום. לחיות עם אנשים זרים, בני דודים, יקחו לך טובה, ייתנו לך חדר עם 14 נפשות, עם אוויר תקבל מהחלון עם שפופרת, לך תחיה משפחה בתוך איזה חדרון ביחד עם כולם. היה בן אדם אחד שהגיע למעייני הישועה, באו אליו אורחים, הוא בא למעייני הישועה, הוא היה כולו מזיע, חשבו את כיף לו, אמרו לו, מה קרה, למה אתה לא מרגיש טוב? הוא אומר, הוא ראה את המזוודה, הוא הכניס אצלו הביתה משפחה, הוא ראה אתם במזוודה, הם הביאו אגדות של פסח, אומרים, הולכים להישאר פה עד פסח, הוא הלך להתעלף. הלך להתעלף. זה היה השנה, השנה זה היה, לא לפני 17 שנה, השנה. שפעת מקסיקו. שפעת מקסיקו, מתי התחיל? השנה, לא לפני 2,000 שנה. השנה, השנה הזאת.
בראש השנה ישב הקדוש ברוך הוא על הכיסא, אמר, בוא ננביל את המדינה, בוא נביל את העולם. כל העולם מבועל, מי שעושה אפצ'י, הלכי אנשים הולכים רחוק. מי יודע? אין לכם מושג איזה פחד יש בעולם. זה מהשנה. אני לא רוצה ללכת רחוק. מה היה בל"ג בעומר? כמה אברכים נקברו, הם ובניהם, ביום אחד, בלילה אחד. נוסעים למירון להתפלל על הציון של התנא הקדוש, חוזרים מיטות, חוזרים ארונות. זה בראש השנה, כותב האבא של הרב דסטר, אומר, אתה רוצה לדעת מה זה ראש השונה? תעביר מול העיניים שלך. תשאלו את אנשי קופת העיר, אם הייתה שנה כזאת כמו השנה. בחודש אחד, בחודש אב, היו למעלה מ-100 יתומים בעיר בני ברק. בחודש אחד, למעלה מ-100 יתומים. הילדים האלה כבר אין להם אבא שיברך אותם בערב יום כיפר, ישים עליהם את היד, כשהוא שנה שעברה אמר, נהיה לראש ולא לזנב, שתחדש עלינו שנה טובה, מתוקה. הוא לא ידע שהשנה הוא כבר לא יהיה. זה ראש השנה, בכסל ליום חגנו, זה חג מכוסה. אוכלים דבש ורימונים וגזר ורוביה וסילקה וקרטי, הכל אוכלים. אבל מי יודע מה החג הזה מכיל? אומר רבי אמנו עם הגנצה, הוא נוירו ואוי אוי. פחד פחדים היום הזה. כותב הגאון מווילנה, ותיתן לנו השם אלוהיכינו באהבו, אסיוי מזיקורוין הזה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו באהבה את יום הזיכרון הזה. רבותיי, תחשבו רגע. ותיתן לנו השם אלוהיכינו באהבו. כמה אנשים היו מעדיפים שהחגים האלה יעברו כבר. מבחינתם אפשר מעכשיו ללחוץ על הכפתור, לעבור לסוכות. ברגע אחד, אם תגיד להם שאתה, בבקשה תסמן לי, אתה מעדיף עכשיו איזה שבועיים צ'יק צ'ק, איזה הקפצה, הוא יגיד לך מצוין. ישר ללולבים. שבת בסוכה, נחמד, אומר, מה צריכים לראות כל הזמן ככה וזה, בוא נרקוד. שמחת בית השואבה, איזה יופי. מה אני צריך את זה? ותיתן לנו השם אלוהיכינו באהבו אסיוי מזיקורן הזה. היום הזה ניתן לנו באהבה, איזה אהבה. כותב הגוי מבין לה דבר נורא. תגיד לי, איפה מצאת שופט? איפה מצאת שופט שאומר לנאשם, תשמע, אתה רוצה לצאת זכאי בדין? יש לי בשבילך פתרון. אם אתה תתקע בשופר, אני מאוד אוהב לשמוע קולות של שופר. אם אתה תתקע בשופר, אני מעביר אותך מכיסא דין לכיסא רחמים. אני יש לי הנהגה של דין, אבל אם אתה תוקע בשופר, אני עובר מיד לכיסא דין לכיסא רחמים. או לא אלוהיקים ביטרוו, השם בכל שויפו. או לא אלוהיקים, מידה סדין. אבל השם בכל שויפו, אתה רוצה מידה סורחמים? כל שופר. אומר הקדוש ברוך הוא גמרא במסכת ראש השנה, אמרו לפוני בראש השונה מלכויוי זיכרוינוס ושויפרס, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה, ובמה בשופר. אומר הבבואו, למה תוקעים בשופר של איל? אומר הקדוש ברוך הוא תיקו לפוני בשויפור של איל, כדי שאזכור לכם הקדס יצחוק בן אברום, ומה לאני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפוני. כי עד שופר נותנת לאדם את היכולת לעקוד את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש בראשית רבה פרק נ"ו, וישא אברהם את עיניו וירא, והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. אומר רב יהודן, אחר כל המעשים ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, וסופם להיגאל בקרנף של איל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. אומר רב חנינא בר יצחוק, כל ימות השנה נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, ובראש השנה נוטלים שופר ותוקעים בו ונזכרים לפני הקדוש ברוך הוא, והוא מוחה להם, וסופם להיגאל בקרנף של איל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. אומר המדרש בויקרא רבו פרק כ"ט, אומר רב יהודה בר נחמן, או לא אלוהיקים בטרוו השם בכל שויפו. בשעה שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין
בדין הוא עולה. תחילת המשפט נעשה בדין. מתם או לא אלוהיקים בתרועו. בשעה שישראל נוטלים שופריהם ותוקים לפני הקדוש ברוך הוא, ויו אויבר מכיסא דין ויושב בכיסא רחמים, דכתיב השם בכל שופר, ומתמלא עליהם רחמים ומרחם עליהם, והופך עליהם מיד הסדין לרחמים. ממשיך המדרש ואומר, אשרי הועם יוידי תרועו, אשרי העם שיודעים לתקוע בשופר, אומות העולם לא יודעים להריע, שואל המדרש. מה זה אשרי הועם? יש בעיה לאיזה איוון אחד לקחת שופר ולתקוע? או מה? אשרי הועם. כמה קרונות יש להם, כמה בוקינוס יש להם, חסר להם שופרות. אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יעלכון. עם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא בתרועו. והוא עומד עליהם מכיסא דין לכיסא רחמים ומתמלא עליהם רחמים. והופך להם את מידת הדין למידת הרחמים. אמתי באחד לחודש השביעי. רבותיי, עוד נקודה אחת. חז"ל, בגמרא במסכת ראש שנה, בדף חו"ב, אומרת הגמרא, כל השופרות כשרים. אפשר לתקוע עם כל השופרות. חוץ משל פורו. עם שופר של פרה אסור לתקוע. למה? אומרת הגמרא, כי שופר של פרה מקטרג על עם ישראל בגלל חטא העגל. חטא העגל מזכיר את חטא העגל. שואלת הגמרא, אבל כהן גדול מותר לו לעבוד בבגדי זוהו ויום הכיפורים. מתי מותר לו לעבוד? כשהוא נמצא בחוץ. הרי זה קטגור, זהב זה הרי קטגור, כי זהב מזכיר את חטא העגל, ואין קטגור נעשה סנגור, אומרת הגמרא כן. מתי אסור לכהן גדול ללכת עם בגדי זהוב? לפני ולפנים. כשהכהן גדול נכנס לפני ולפנים, אז הוא הולך בבגדי לוב או לא בבגדי זהוב. כדי שאין קטגור נעשה סנגור, הרי לפני ולפנים הוא מבקש גם על מכירת יוסף וגם על חטא העגל, שני שורשי העבירות, לכן הוא לא נכנס שם עם בגדי זהוב. ולכן הוא גם לא נכנס עם שמות בני ישראל על כתפיו. למה הוא לא נכנס עם שמות בני ישראל? כדי שלא לקטרג עליהם בגלל מכירת יוסף. הוא נכנס עם בגדי לוב, עוד שואלת הגמרא, אם ככה יוצא שבחוץ כן אפשר ללבוש בגדי זהב, אז למה אי אפשר לתקוע בשופר של פרה? אומרת הגמרא, שופר של פרה, כשאתה תוקע בשופר כלפני ולפנים דמו. בשעת תקיעת שופר אתה נראה כמו כהן גדול בקודש הקודשים. זה ההרגשה של תקיעת שופר. רבותיי, חשבתי להוסיף לזה תוספת. דיברנו פעם על אבוידס הכהן גודל ביום הכיפורים. כתוב בדעס קני מבעל התוספס, כהן גדול אסור לו להתחתן עם גרושה, מותר לו להתחתן רק עם בתולה, כך כתוב, והוא אישה בבתוליה ייקח. שואל דעס קני מבעלי התוספות, למה? למה? אלמנה אסור לו לשאת, רק לא גרושה ולא אלמנה, אסור לקחת לא גרושה ולא אלמנה, רק אישה בתולה. שואל דעס קנים בעלי התוספות למה? אומר דעס קנים בעלי התוספות תשובה, שאם הוא לא אומר את זה אסור להוציא את זה מהשפתיים בכלל. הוא אומר כמדומני הריבו מבעלי התוספות אומר כך, כל בקשה של כהן גדול בקודש הקודשים מתקיימת. אם אתה רוצה לתת לכהן גדול פתק, אתה אומר לו בבקשה תתפלל חצקל בן דוד, שיהיה בריא, הוא נהיה בריא, כל מה שהוא מזכיר בקודש הקודשים מתקבל. אומר הריבו כמדומני בעלי התוספות, הוא אומר, רבותיי, מה יעשה אם כהן גדול נשא את עיניו באישה נשואה? הוא רוצה להתחתן איתה, אבל מה הוא יכול לעשות? היא נשואה. הוא ייכנס בקודש הקודשים ויגיד, רבונו של עולם, דוד בן חצקל, בעלה של הגברת, קח אותו. כל בקשה שהוא מבקש תתקבל, ואז ימות הדוד בן חצקל הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא תרוויח שום דבר, כי אתה בן כל לא תוכל להתחתן איתה. כי אני לא מרשה לכהן גדול לשאת אלמנה, אל תכוון כאלה כוונות בקודש הקודשים. יוצא על פי דברי בעלי התוספות שכל בקשה שמבקשים בקודש הקודשים מתקבלת. אם ככה, אם תקיעת שופר כלפני ולפנים דמו, כל בקשה שמבקשים בשעת תקיעת שופר מתקבלת, כי זה לפני ולפנים דמו. זה שויפור. לאחר ההקדמה הזאת, מה זה שויפור?
נוכל לגשת בסייעתא דשמיא לנושא שאנחנו רוצים לדבר עליו. בלעם הרשע מגלה לנו את הסוד שבשויפור. הקדוש ברוך הוא לא מתבונן באבונות של ישראל בשעה שתוקים בשופר. אומר בלעם הרשע, אין סיכוי נגד עם ישראל. למה? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. למה? כי השם אלוקיו עמו. למה? ותרוע מלך בוי. הם יודעים לתקוע בשופר בתרועה, אז הקדוש ברוך הוא לא מתבונן באבונות שלהם. זה הכוח שיש לתרוע. שנבין מה זה שופר. אני רוצה להקריא ברשותכם קטע מהיער רועש דבש. פשוט לקרוא את הדברים האלה ולהיכנס לחרדה. היער רועש דבש בדרוש י"ד לסליחס כותב כך: עמדונה וראו מה נורא יום השם אשר תלהט אש סביב, ועד קיעת שופר אלפי אלפים פרסאות של גחלי אש בוערות בשמיים, ואפילו מלאכי השרת יוחזון רעדה לבל יוקדו בגחלי אש השם, כי באש השם נשפט, עד שבא השופר. ואז התקיעה של השופר מורה רוח של חסד, ובאה הרוח ומפזרת את האש ויזלו מי חסד, ולכך מצפים מלאכי השרת ואומרים, אשרי העם יודעי תרועה. וכאן הוא כותב קטע: ואין להאריך בשחרית. איך ייתכן שלמעלה בוער את האש, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, ואנו נבלה את זמננו בשירות וניגונים? הוא מוסיף משפט שהוא אומר אותו: של שטויות מחזנים. לא אני, שפה שלו. למעלה האש, הקדוש ברוך הוא על כיסא דין, ואתה שר פה שירים, אתה רוצה להשמיע, שאתה יודע לנגן, תשאיר את זה למנחה. גש למנחה, תסלצל כמה שאתה רוצה. בשחיס הוא אומר, תגמור מהר, תרוץ לשופר. תרוויח שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים. אל תמשוך את שחיס. פחד נוירו, יום הדין. דברי היערות דבש, רבי יונה סנאי בשיט. השבוע היורצייט שלו, אולי אפילו היום, אני לא זוכר. טוב, הקדמה נפלאה על שויפור, ברוך השם. אחרי כל ההקדמה הזאת, כאן מגיע הבעיה. אומרת הגמורה במסכת ראש השונה, כל שנה שאין מריעים לה בתחילתה, לא תוקעים לה בתחילתה, מריעים לה בסופה. שנה שלא תוקעים בשופר, לא תוקעים בשופר בראש השנה, יצרות גדולות באותה שנה. כל שנה שהם תוקעים לה בתחילתה, מרים לה בסופה. אומר רבי יצחוק, גמרא בראש השונת את זין עמוד ב', אומר תוספות במקום, לא. הגמרא אומרת, מה הסיבה? הסיבה היא משום דלא יערב סוטן. השטן לא מתערב. היות והשטן, השופר מבלבל את השטן, והיות והשופר מבלבל את השטן כי הוא חושב שהגיעה הגאולה, אז הוא מפסיק לקטרג, אבל אם לא תוקעים בשופר, אז הוא לא מתבלבל, אז הוא ממשיך לקטרג. ממשיך לקטרג, המצב לא טוב. לכן כל שנה שאין מרים לה בתחילתה, מרים לה בסופה. אומר תוספות שזה דווקא, אם לא בגלל שראש השנה חל בשבת, אלא בגלל שקרה להם אונס. אנשים לא השיגו שופר, נשבר השופר. אבל אם באים חכמים ואומרים לך לא לתקוע בשופר, לא יכול להיות שאם אתה מקיים דברי חכמים, אתה תפסיד מזה. לא יכול להיות. עד כאן דברי תוספות. רבותיי, אבל מה נעשה עכשיו? אין שופר. למה לא תוקעים בשופר? אף על פי, אומרת הגמרא במסכת ראש השונה, אף על פי שמעיקר הדין מותר לתקוע בשופר בראש השנה שחל בשבת, אבל אומר תוספות, אבל אומרים חז"ל, אומרת הגמרא, למה אנחנו בכל אופן לא תוקעים? דילמה, אולי יהיה בן אדם באיזשהו מקום שלא יודע שאסור לטלטל בשבת, והוא יטלטל בשבת את השופר ארבע אמת ברשות הרבים. היות ומאן דהוא יחלל את השבת, מבטלים את מצוות השופר, רבבות מיליונים של אנשים לא ישמעו שופר ביום הראשון. למה? אולי איזה יהודי אחד בקרקס, בהונדורס,
או באני לא יודע איפה, הוא יודע ששופר מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים, הוא רץ עם השופר ברשות סורבי בשבס, אומר, תעשה טובה, תתקע. כדי שלא יהיה חילול שבת אחד, מבטלים מצווה שויפור בשבע אל תעשה. כך כתוב בגמרא. שואלים כל המפרשים, הכל בסדר גמור. אין שויפור. תוספות אומר שמה שכתוב כל שנה, שהם תוקעים לה בתחילתה, מרים לה בסופה, זה לא אם דחל בשבס. אם דחל בשבס זה לא נאמר. בסדר, אז זה לא נאמר. אז לא מרים לה בסופה. אבל הקדוש ברוך הוא יוישב על כיסא דין. אם יש לנו שופר, השופר מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. אין לנו את זה בראש השונה. נכון, לא מרים לה בסופה. אבל הקדוש ברוך הוא יושב כל היום על כיסא דין. תקרא מה כותב רבי יונסון אייבשיץ, מה נעשה בשמיים עד שויפור. אין שויפור. איך הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים? איך אנחנו נזכה בדין? ראש השונה הקדוש ברוך הוא יישב בדין. כתוב בגמרא, אם הקדוש ברוך הוא דן כל אחד במידת הדין, אפילו אברהם, יצחק ויעקב לא עוברים במידת הדין. איך אנחנו נעמוד בדין? בלי רחמים. זאת שאלה מאוד קשה. ישנם כמה וכמה תשובות בעניין. ישנה שאלה נוספת שאומרים רבותינו רעיון. הרעיון שרבותינו מביאים, ישנה גמרא שהגמרא אומרת, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת. כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. אם ככה, בוא נעסוק בתורת שופר. וכל העוסק בתורת שויפור, כאילו תוקע בשויפור. נאמר כך, אומר המשך חוכמה בפרשת סחרי מויס, אומר המשך חוכמה, ישנם שני דברים בשופר. הגמורה שואלת, למה תוקעים בשופר? מה עונה הגמורה? רחמונה, אומר תיקו. אנחנו תוקעים בשופר כי הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר. חוץ מזה, לשופר יש סגולה שהוא מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. לשופר יש סגולה שמי שתוקע בשופר, מה לי אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפוני. לשופר יש סגולה שלפני ולפנים. כל זה סגולות בשופר. במהות של השופר זה רחמונה אומר תיקו. אנחנו תוקעים בשופר כי הקדוש ברוך הוא אמר. אומר המשך חוכמה, נגיד את זה בשפה שלנו. כל העוסק בתורה שויפור כאילו תקע בשופר, זה לגבי המצווה של שופר. לגבי סגולות השופר לא יספיק מה שכל העוסק בתורה שויפור כאילו תוקע בשויפור. למה הדבר דומה? רופא אומר למישהו, תשמע, כואב לך הראש? אומר לו, כן, קח שלושה כדורים ביום. האומר, שלושה כדורים ביום, כל העוסק בתורה שחטוס כאילו הקריב חטוס. כל הכוירת, הרצפט, כאילו בלה כדורים. אומר המשך חוכמה, זה לא יעזור לך שתקרא את זה. זה שתעסוק בתויר הסחטוס יעזור לך רק למעלה על אבקות וכאילו תוקע בשויפור. אבל הסגולה של שויפור צריכים לתקוע. לא יעזור מה שתקרא כל העוסק בתויר הסחטוס. יש רב שלוי מקלוגר, נאמר אותו ממש בקיצור, אם אתם רוצים לקרוא את זה בהרחבה, יש בספר החדש, להעיר להורות ולהשכיל של הרב יונתן דום בחלק הרביעי, יש לו מיימר על ראש השונה שחל בשבס. הוא מביא שם שני רעיונות נפלאים בשם רב שלוי מקלוגר. רק נאזכר את זה במשפט אחד, כותב רב שלוי מקלוגר כך. בעצם הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא היה מצווה לתקוע בשופר, כי הקדוש ברוך הוא רוצה את הפה שלנו. אל תראי תולעת יעקב ממשלה כנסת ישראל לתולעת, מה תולעת כוחה בפה, אף כנסת ישראל כוחה בפה. שנאמר, הקול קול יעקב. הקול שלנו הוא קול של יעקב, הקדוש ברוך הוא רוצה קול. אז למה הקדוש ברוך הוא עומד לתקוע בשופר? כי הפה שלנו לא נקי. אם הפה שלנו לא נקי, הקדוש ברוך הוא לא, אי אפשר לבוא להמליך אותו עם הפה. הפה הזה, הפה הלא נקי, משקרים, מדברים דיבורים אסורים, לך תטפל בפה הזה ותמליך את הקדוש ברוך הוא. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? הפה לא בסדר. אז לפחות תיקח שופר ותוציא את האוויר מהריאות ותתקע בשופר, לא עם הפה. אומר המשך, אומר רב שלוי מקלוגר, אבל בראש השנה שחל בשבת,
שהשבת הפה שלנו נקי, שהרי נאמר ממצוא חפצך ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך בכל כדיבורך בשבת. בשבת הרי הפה שלך נקי, בשבת אפילו עמי ארצות לא משקרים, כי אימת השבת עליהם, אומרת הגמרא, אומר הירושלמי. וכך פוסק הרמב״ם, אם ככה הפה בשבת נקי, אם הפה בשבת נקי אפשר לבקש, לא צריכים את השופר. כך אומר רב שלמה קלוגר, הוא מוסיף עוד קטע אחד. הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא אומר לתקוע בשופר בשבת, וביום חול ובשבת לא? הוא אומר דבר נפלא. בשבת הפה לא בסדר, כי אנשים לא דוברים אמת. ואם הם לא דוברים אמת, הם מבטיחים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מעכשיו אנחנו נהיה בסדר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם שקרנים. גם שנה שעברה הבטחתם. אומר רב שלמה קלוגר, אבל בשבת אנשים לא משקרים. הרי אפילו עמי הארצות נאמנים לומר שזה מאוסר. אם מבטיחים לקדוש ברוך הוא שחוזרים בתשובה, אז נאמנים. כך כותב רב שלמה קלוגר, רעיון נפלא. יש דבר שמופיע בספר מנחס עוני של האורך לנר בפרשס האזינו, ואני רוצה להשתמש בזה כדי להביא לסיומה של השיחה לדבר מאוד חשוב שקשור לשבת הנוכחית. כותב האורך לנר ששבת מגינה כמו שופר. מה ששופר עושה ביום חול עושה שבת קודש. ובנפרד נאמר, גמרא במסכת שבת, כל השומר שבת כהלכתה אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. בשבת יש לו כוח בדיוק כמו שופר. מה שעושה השופר עושה השבת. אומר האורך לנר, אבל יש בעיה. משל למה הדבר דומה? אומר האורך לנר כך. משל למלך שאחד השרים סרח. אחד השרים סרח והמלך גזר עליו גזר דין מוות, אמר, הוצאו להורג, אתה מת. נו, יש יום אחד שאפשר לבקש מהמלך חנינה, להרער על גזר הדין. מבקש המלך, השר הזה מכל החברים שלו, בואו דברו עם המלך, תעשו טובה, תגידו לו שאני בסדר. כל השרים אמרו, אנחנו לא הולכים לבקש, למה אם המלך יתעצבן יהרוג גם אותנו. לא מבקשים. אמרה לו אשתו, אדוני השר, אני הולכת לבקש בשבילך. תהיה רגוע, אני אדבר עם המלכה, אני אדבר עם נשות השרים, אני אכין את הרקע, יבוא היום, אני אבקש חנינה. והאישה נעמדת ובוכה ומייללת ומבקשת, אני אהיה אישה אלמנה, אני מתחנרת לפניך, תרחם עליי. המלך רואה את הדמעות שלה, את הדברים הכנים שיצאו מעומק הלב, אומר המלך, תבטלו את גזר דין המוות. כותב האורך לנר, כעבור שנה, שוב אחד השרים סרח למלך, המלך גזר עליו גזר דין מוות. יש יום אחד לבקשת חנינה, אומרים לו כולם, תשמע, לפני שנה היה עם השר הזה, תגיד לאשתך, תלך תדבר, תבכה כמו שצריך, המלך לא עומד בדמעות. אם היא תבכה חזק, אתה יצאת זכאי. הולך השר הזה, אומר לאשתו, תעבדי חזק, את צריכה להתאמן, לבכות, המלך יראה שאת בוכה, יסלח לי. היא מגיעה לדוכן, עומדת שם, מתחילה לבכות, אני אהיה אלמנה, אני אהיה מסכנה, תרחם עליי. והמלך רואה שיש לה פה כחול בעין, יש לה עין אחת מוקטנת. רואה, יש לה סימן פה על השפתיים, פה על הלחי, רואה שיש לה סימנים על הידיים. שואל המלך, תגידי, מה קרה לך? תראי איך את נראית. ואדוני המלך, אתמול נפלתי. נפלתי על הפנים, התנפח לי העין, תראה, נפילה אחת, תראה כמה מכות. אחד השרים שיושב ליד המלך אומר, היא לא נפלה אתמול, היא נפלה לפני 40 שנה כשהתחתנה איתו. אז היא נפלה. מה שאתה רואה זה לא מהנפילה עכשיו, זה נפילה מלפני 40 שנה. הבעל שלה הוא בעל מכה. זה מה שאתה רואה את הסימנים, זה בגלל שהוא בעל אלים. אומר לה המלך, תגידי, המכות נפלת עכשיו או לפני 40 שנה? אומרת לו, לפני 40 שנה. זה נפילה מזמן, רק עכשיו זה יוצא החוצה הסימנים. אומר המלך, אם ככה קחו אותו לגרדום. בא השר, אומר, מה, תראה איך היא בכתה. אומר המלך, אתה יודע למה היא בכתה? היא ידעה שאם היא לא תבכה פה, היא תבכה בבית עוד יותר. העדיפה פה. אומר האורך לנר,
בשנה שחל ראש השנה ושבת, השבת באה לסנגר עלינו. כמו שפועל השופר, פועל את השבת. השאלה איך נראה את השבת, השאלה הזאת שבאה לסנגר, איך היא נראית? אם היא בוכה כמו שצריך, כי מכבדים אותה, אז כוח השבת יש לה בדיוק כמו שופר. אומר האורך לנר, אבל אם הבאה השבת פצועה וחבולה, היא באה לפני הקדוש ברוך הוא ומבקשת, תרחם על אותו בן אדם. הוא אומר, מה את מבקשת בשבילו? מה את מבקשת בשבילו בקשות? את יודעת שהוא לא שומר עלייך, הוא מחלל את השבת, הוא פוגע בך, אז מה את מבקשת בשבילו בכלל? במוצאי שבת, בעזרת השם, הצטרפו בני עדות אשכנז לאחינו הספרדים באמירת סליחות. כתוב במפורשים למה אנחנו מתחילים סליחות במוצאי שבת. למה? למה מוצאי שבת? ספרדים מתחילים מיד לאחר ראש חודש אלול, יוצא שלישי, רביעי, מתי שיוצא, אומרים, למה מתחילים האשכנזים תמיד מוצאי שבת? כתוב במפורשים, במויצואי מנוחו כי דמנוחו תחילו. יש כוח ביד השבת להביא אדם לתשובה. הכפרה של אדם הראשון הייתה בזכות השבת. בשבת נודע לאדם הראשון שיש תשובה, הוא אמר את המזמור, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. אומרים חז"ל, טוב להודות, טוב להתוודות. זה הכוח שיש של שבת. כתוב בחז"ל, מצאתי פסיק תרבוסי בפרק כ"ז. אומר הקדוש ברוך הוא, אמרתי אנוכי השם אלוהיכו, עברתם על זה. אמרתי לא יהיה לכו, עברתם. כל דבר מביאים חז"ל מקור. עברתם לא תישא, עברתם, זכור את יום השבת, עברתם, כבד את אביך, לא תרצח, לא תנאב ותגנוב, על הכל עברתם. אומר הקדוש ברוך הוא, עמי, ביטלתם את כל הדיברות, אבל אם דבר אחד קיימתם, אני סולח לכם. ואיזה הוא, יום השבת, דברי פסיקתא, עברתם על כל התוירו, שמרתם על שבת, אני מוחה לכם על הכל. שבת הקרובה ראש השונה היא עומדת לסנגר עלינו. כותב רב ללופיאן בלב אליהו, איזה שבת באה לסנגר? השבת האחרונה של השנה, כך כותב היסוד בשורש העבודה. שבת האחרונה של השנה מכפרת על כל שבתות השנה. יום ראשון האחרון של השנה מכפר על כל ימי ראשון. שני על כל ימי שני, וככה זה נעשה סוף השבוע. היסוד בשורש העבודה כותב את זה על עשרת ימי תשובה. אבל המפורשים אומרים שזה גם על השבוע האחרון, שנדע מה הכוח שיש לשבת. הבעיה העיקרית היא איך נראית השבת. איך השבת, איך הכוח של שבת נראה. חז"ל אומרים, ממצוא חפצך ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך בשבת כדיבור של חול. שבת האחרונה צריכה להיות מנוצלת עד תום לקדושה. כניסת שבת לא בצפצוף השני. לדאוג לקבל את השבת הרבה הרבה לפני שבת. אתה רוצה שיהיה עורך דין טוב, תן לו כוחות. אתה רוצה להוציא את השבת, אל תוציא אותו ברגע שאתה רואה כוכבים. יש אנשים כבר ביום שישי מביאים סיגריות לבית הכנסת. כל מטוס שעובר נראה להם כוכב. או, הנה כוכבים. הוא צריך את השוכטה שלו. ובגלל הסיגריה שלו, הוא כל מטוס שעובר נראה לו כוכב. שבת עומדת להגן עליך, איך היא נראית, איזה צורה יש לה. כתוב בחז"ל, שבת גימטריה שיינה בשבת תענוג. אני מבטיח לכם שהקדוש ברוך הוא יסלח לכם אם השבת הזאת לא תישנו. אני לוקח את האחריות. אם השבת הזאת תישנו, אתם רוצים לישון? 10 דקות. קיימתם את המצווה עם כל זה שיטי נשמין, 20 דקות. אבל יש אנשים עולים על המיטה במורת יוסף, ממש 5-6 שעות רצוף. יש סליחות מוצאי שבת, אז מה? אז מה יש סליחות מוצאי שבת? אתה רוצה להכין את העורך דין? תכין אותו! כותב הבן איש חי, לימוד תורה של שבת, דקה אחת של שבת, שווה 1,000 ביום חול! תקום ב-4 בבוקר, תקום ב-4, יש לך דין עוד שבוע. תלך דבר עם העורך דין, תן לו כוחות, תגיד לו עצות, תגיד לו בוא, קח, אני מתדלק אותך.
תייצג אותי, השבת מגינה עליך בשבוע הבא. אם לא השבת האחרונה, מי תגן עליך? אתה רוצה להעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים? הדרך היחידה היא שמירת שבוס. כותב לנו המשנה ברורה בתחילת הלכות שבת, מי שלא יודע הלכות שבת, לא ייתכן שלא יחלל את השבת. כל אדם צריך לקבל על עצמו לקראת השנה החדשה שאין סעודה שתעבור עליו בלי לימוד שני הלכות של שבת. על השולחן, שני הלכות, כל פעם ילד אחר מקריא. מאורות השבת, שמירת שבס, אורחות שבת, ספרים נהדרים, ילקוט יוסף, חסר ספרים, רק תלמד. תראה לקדוש ברוך הוא שאתה מחבב את השבת. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש בידכם מצוות השבוס אני סולח לכם. זה הכוח של שבס. אם ננצל את הכוח הזה של שבס, יזכנו הקדוש ברוך הוא שמה שעושה שויפר יעשה השבס, ונזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יישב על כיסא רחמים ויחתום את כולנו לשנה טובה ומתוקה, שנה שימלא השם את כל משאלות ליבנו לטובה, אמן ואמן.